זה בערך פעם שנייה שאני מעביר את ההרצאה הזו בעברית, אז זה כזה קצת ידלג בין אנגלית לעברית. אז אוקיי, אז finding organizations code deodorant. למה זה מעניין? זאת אומרת, אם אתם פה, כנראה שאכפת לכם מקלין קוד, אבל למה זה מעניין ברמה הארגונית? אז אם חושבים על זה קצת, אנחנו מבינים שבעצם לכתוב קוד זה תהליך שהוא קולברטיבי, ועושים אותו ביחד. עכשיו, אם אתם מחליטים שאתם עושים קלין קוד, וכל שאר האנשים מסביבכם עושים את מה שהם עושים, מאוד סביר שמספר ה-WTF moments שיש לכם ביום, רק יגדל ולא יקטן. אז השאלה של איך בעצם עושים את הדבר הזה ומפיצים אותו, והוא הופך להיות חלק מה-DNA של הסביבה שאתם נמצאים בה, היא שאלה חשובה. האמת שאנחנו גילינו את הדרך שלנו די במקרה, זה היה כשניסינו לפתור איזושהי בעיה של technical debt, ועל הדרך גילינו את זה, מכיוון שאנחנו בוויקס ככה כל הזמן נסים למצוא את הטכניקות או התודולוגיות שלנו לעבוד יותר אפקטיבי ויותר סטרימליין, ברגע שעלינו על זה, אז אימתנו את זה לגמרי. בסוף ההרצאה הזאת תהיה לכם את האופציה לקחת את זה לארגון שלכם, לעשות להפיץ את זה אצלכם. טוב. אז מי אני? אז קוראים לי איתי זיידמן, זה הטוויטר הנדל שלי. אני backend engineering lead בוויקס, ולפני כן הייתי ראש צוות של ה-server software infrastructure team. אנחנו נדבר על שני הדברים האלה עוד ממש שנייה. אני clean code fanatic כבר כמה וכמה שנים, ואני עדיין זוכר את היום הזה שחבר לעבודה נתן לי עותק של ספר clean code של אנקל בוב, וקראתי את הספר בדרך חזרה הביתה, באוטובוס, והייתי פשוט נפעם מככה, איך הוא הצליח לזקק כל מיני אמיתות קטנות שהן טריוויאליות לנו הרבה פעמים, אבל פתאום כשאתה קורא אותן זה מתחיל ליפול, כמו code should be read like a news item, או no comments, ופשוט דברים שהתחילו ליפול, ומאז אני מנסה כל הזמן להשתפר בזה. חוץ מזה, אני הבעל הגאה ואבא של שלוש בנות. טוב, אז מי פה יודע מה וויקס עושה? מגניב, לכל מי שלא יודע. אז ככה במשפט, אנחנו Website Building Platform, אנחנו בית ליותר מ-90 מיליון משתמשים, גדלנו מ-50 ל-1,000 בפחות מ-6 שנים, ויש לנו בסביבות 400 מפתחים ב-R&D. קצת על הסרבר שלנו. אז הפרודקשן טופולוגי של וויקס זה מאוד אקלקטי, אוקיי? ותמצאו איזה סרוויס באיירלנג ואיזה כמה סרוויסים בגו וכל מיני בפייתון וזה קצת ברובי, אבל המיין ברד אנד באטר, מה שבאמת מריץ את וויקס, מה שנקרא, זה ה-JVM. אז יש לנו סביבות ה-250 מייקרו סרוויסים, סביבות ה-120 מפתחים ש... בעצם רצים מעל shared framework ו-libraries, כתובות מעל open source, מעל spring וג'קסון, והרבה מאוד דברים שאתם מכירים. ומי שאחראי על הדברים האלה זה צוות שנקרא פנימית Wix Server Infra, שזה הצוות שניהלתי לפני כן, והרבה מהשיחה תהיה סביב העבודה של הצוות הזו בעצם, או הדברים שעברו דרך הצוות הזה. אז קצת ככה בשביל שיהיה קונטקסט על מה הצוות הזה אחראי, אז הוא אחראי על התשתית ה-RPC שלנו, על טסט אינפרסטרקצ'רס למיניהם, כמו שכפיר אמר פה לפני כן, אנחנו עושים TDD, ובשביל שהעלויות של הדבר הזה, לא יהיו גדולות בתוך היום, יש לנו תשתיות טסטינג מאוד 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 מתקדמות ונרחבות. חוץ מזה אחראים על מוניטורינג, על סקיורטי, על סרוויס לייף סייקל ועוד המון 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 תחומים, זה יותר מ-15 ספריות, ב-Maven modules, מדובר על 100-120 Maven modules, ו-99 contributors, זה בעצם רוב האנשים בגילדה. אז הסיפור שלנו הוא ככה מאמצע המסע, וזה legions of developers שמבקשים ומתדפקים על דלתי, מבקשים שינויים בספריות האלה ותיקונים, כי הספריות האלה היו עמוסות ב-technical debt ובחוסר coverage, ואני לבד מתחזק את ה-15 ספריות האלה. והמנהל שלי ואני ניסינו להבין איך הדבר הזה הוא sustainable? זאת
זאת אומרת, איך אני מצד אחד לא get worn down, ופשוט אומר, אוקיי, סלם טק, ומצד שני, אנשים אשכרה מקבלים את מה שהם צריכים. והחלטנו שהפרוטוקול ישתנה, ואם אתם רוצים משהו שהוא לא סופר קריטי בזמן, או במורכבות, או בליבה, אז אתם מתבקשים לתרום אותו. אם אתם לא רוצים לתרום, אז ייכנס לבקלוק, ואתם תקבלו את זה כשזה יצא. עכשיו, זה עורר די הרבה בלגן, אבל זה נושא לשיחה אחרת לגמרי. התחלנו את הדבר הזה, וזה רץ איזשהו זמן, ואז מפתח צעיר רצה איזשהו פיצ'ר, והוא התבקש לתרום את זה כמו כולם. התרומה שלו הייתה lacking בהרבה מאוד מובנים, של cleanliness, של readability, של coverage, ושל testability. עשינו כמה סייקלים של אופליין ואונליין קוד ריוויו, וראיתי שזה לא, שזה משתפר, אבל זה לא מתכנס. והלכתי למנהל שלי ואמרתי לו, תשמע, השקענו קצת זמן, זה לא מתקדם. אתה רוצה שתגיד אתה, אם זה קריטי, אני אעשה את זה עכשיו, אם לא, נחיץ זה הבקלוג, זה יצא מתישהו. זאת אומרת, תשמע, כולם צריכים להיות מסוגלים לתרום לתשתיות. אתה תחליט איך אתה עושה את זה. אבל אני רוצה שכולם מסוגלים לתרום. אם אתה רוצה לעשות אתם את הקוד ריוויו, תעשה את זה איתם. אם אתה רוצה שהם יתרמו את מה שהם יודעים לעשות, ואתה תנקה אחריהם, זה כמה יכול לקרות. אתה תחליט איך אתה רוצה. אני אמרתי, אין מצב שאני מנקה אחרי כולם. זה לא הולך לקרות. טוב, חזרנו, המשכנו, עשינו עוד כמה וכמה סבבים. בסוף, עשינו משהו כמו 7-8 סייקלים, שזה הייתה השקעה די רצילית בזמן שלי, אבל האנד ריזולט היה פרויקט קטן הרבה יותר, נקי וקוהרנטי. והפרויקטים הבאים, אותו מפתח, היו הרבה יותר מהירים מבחינת ההשקעה. אבל אם בזה זה היה נגמר, אז כנראה שלא הייתי עומד פה מדבר איתכם. ההמומנט שלי היה, שבערך שבוע אחר כך פרשתי את המפתח הזה, והוא היה סופר נרגש, הוא אמר לי, תשמע, אתה לא יודע, בסוף שבוע עשיתי פרויקט בבית, ובאופן סורס, ועשיתי את זה ב-TDD, וראיתי איך הטסטים דוחפים את ה-API, ואיך אני גם מקבל את ה-confidence, וגם איך הם בעצם מתארים את מה אני רוצה לקבל, ואני סופר התרגשתי, קודם כל כי אני מאוד מאוד אוהב TDD וקלין קוד, וכשאני רואה אנשים אחרים מתרגשים מזה, אז זה מרגש אותי. אבל הסיבה השנייה הייתה כי נפל לי הסימון. פתאום ראיתי שאנחנו עבדנו על משהו אחד, על התשתיות, וזה בכלל פייפע למקום אחר, הפרויקט שלו בבית, שלא קשור בכלל. והתחלתי להבין איך אנחנו יכולים להשתמש באינטראקציות האלה, בשביל להפיץ את קלין קוד בעצם בתוך הארגון שלנו. אז אנחנו למדנו שתי אמיתות בתוך התהליך הזה. הראשונה היא שקלין קוד לא הולך לקרות בצורה טבעית. עכשיו, Wix היא חברה שגדלה מאוד מהר, גם מבחינת ביזנס וגם מבחינת כוח אדם. כשהתחלנו, היינו קטנים, אז כולם תרמו לתשתיות, כי אתם יודעים, חברה קטנה, מה זה, זה אחריות של כולם, וכו וכו וכו, ותורמים ותורמים ותורמים. היום שלאט לאט גדלנו, ו-everyone became an abstract enough notion. זאת אומרת, כולם נהיה משהו מספיק אבסטרקטי, שזה אומר שאף אחד לא אחראי לתשתיות. ובעצם, הסתכלת על הקומיט לוג, וראית מלא קומיטים עם technical debt. אנחנו חוקרים את כולם, כן, bad naming, long methods, lack of coverage, אני לא מחדש לכם משהו. עכשיו, אני לא מדבר על shameful commits. קומיטס שאתה מסתכל ואתה אומר, oh my god, איך זה יכול להיות שהבאדם דחף את הקוד הזה, זה באדם שיושב לידי. יש גם קומיטים כאלה, אבל רוב הקומיטים היו קומיטים שאתה פשוט רואה שהבאדם לא עשה את ה-A-game. שהוא כאילו אמר, טוב, זה בסדר, זה כמעט, הלאה, אני צריך להמשיך. וכן, אני לא יודע, אני יכול להתלבט, אני צריך להמשיך. וניסינו לחשוב הרבה, למה זה קורה? זאת אומרת, מדובר על מהנדסים שיש להם, לוקחים אחריות על, על הפרויקטים שלהם, ומי רמת הקוד והמייטנס של הפרויקטים שלהם, וגם רמת הפרודקשן, זאת אומרת, זה לא שבעצם מדובר פה על איזשהו נפולת, ואנשים שלא, שפשוט מתחלטים גרועים. והגענו למסקנה שבשורש יושבים שני דברים, קונטקסט ובעלות. בעלות, כי כשאתה עובד הפרויקט, ואתה נוגע באזור אחד, ואתה מכניס שם איזשהו פיצ'ר, וכמה חודשים אחר כך אתה הולך ואתה נוגע באזור אחר, ואתה נוגע שם, ואז אתה מתבאס כי אתה אומר, בונה, יו, מה זה הקוד הזה שאי אפשר לקרוא אותו? אז זה האשמה של המפתח האחר, זה לא אתה. אתה מפתח טוב, הוא שכתב את הקוד פה, הוא המפתח הלא טוב.
ואתה לא בעצם מקבל את את הפידבק הזה, את הפיין של להיות אחראי על הקוד בייס הזה, ולגעת פה, ואז לגעת פה, ואז לחזור לגעת פה, ולראות איך זה day in וday out, לאכול בעצם את הדוג פוד של עצמך. הדבר השני זה הקונטקסט, אוקיי? זאת אומרת, זה כשאתה בא, אתה עושה את הפיצ'ר הזה, ואז אתה בא לגעת שם, אתה לא יודע בהכרח שיש משהו ליד שהוא מאוד מאוד דומה, אוקיי? עכשיו, אני חושב שהשני קוד סמלז האלה, הם מאוד מאוד קוד דופליקיישן, היי קפלינג, הם ממש מזקקים את הבעיה ומראים אותה. קח את זה דרך דוגמה. בוא נאמר שיש שתי ספריות, ספריה A וספריה B. עכשיו, אתם צריכים להכניס איזשהו פיצ'ר לספרי ה-A. אתם הולכים ואתם רואים, וואלה, בספרי ה-B יש שלוש שורות שבדיוק יכולות לעזור לי לקדם את הפיצ'ר הזה. יש כמה אופציות שאפשר לעשות. אופציה אחת, פשוט להעתיק את הכמה שורות האלה מ-B ל-A, נכון? ולהתקדם. מה הבעיה? יש לנו code duplication. ומישהו, אולי אתם, אולי לא, יצטרך לתקן את הבאג שיש גם עכשיו בשורות האלה וגם בשורות האלה. אופציה אחרת, אז להגיד מגניב, בוא נגיד ש-A יהיה תלוי ב-B, ואז יוכל להשתמש בכמה שורות האלה. אבל יש לנו high coupling, כי אין קשר אמיתי בין A ל-B, זה אינסידנטה לגמרי שאנחנו משתמשים עכשיו מ-A ב-B. אופציה שלישית היא להגיד, אוקיי, בוא בעצם ננסה להבין מה באמת A עושה, מה B עושה, נוציא את השלוש שורות האלה לספרי אחרת C, ונבין מה האחריות שלה, ניתן לה שם שהולם את זה, ו-A ו-B ישתמשו בדבר הזה. אבל בשביל לעשות את זה, אז צריך את הקונטקסט, לדעת מה A עושה, מה B עושה, ומה זה הדבר המשותף הזה ש-C עושה. וצריך את האונרשיפ, כי בסוף להוציא את הדבר הזה, זה עוד אקסטרה מאמץ, שהרבה פעמים אתה לא תעשה אם זה לא שלך, אם לא אכפת לך מזה, אם זה לא הדבר שאתה חי ונושם אותו. האמת השנייה שהבנו, זה שפשוט חייבים לתקוף את זה. אי אפשר להתעלם. כי גם אם כל קומית מכין ממש מעט technical debt, הדבר הזה מצטבר ומצטבר ומצטבר, עד שכמעט בכל צומת של הקוד יש לך מוקשים. ואנחנו יודעים שהמוקשים האלה, הנטייה שלהם מתפוצץ בדיוק כשאתה צריך לתקן פיצ'ר דחוף, ועכשיו, ואז אתה צריך להתמודד איתם. אז הנה איך אנחנו התחלנו להתמודד עם זה. דבר ראשון, התחלתי בנקות את הקוד של עצמי. מה זה אומר? הצבתי לעצמי רף, אמרתי בעצם כשאני דוחף, אני מרגיש שזה המקסימום שאני יכול לעשות. עכשיו, זה לא בנאמר יש את הקטע הרי שאיפים, אתם מסתכלים על קוד שדחפתם לפני חצי שנה או שנה, ואתם אומרים, Oh my God, איך זה יכול להיות? איך כתבתי את הדבר הזה? מה עשיתי? אז השם, גם אני, אילו, זה קורה. אבל הסטנדרט שהצבתי לעצמי היה שביום שאני דוחף, אני אומר, זה הכי טוב, זה מה שאני יודע, ואין את הקטע של להגיד, יו, כן, לא יודע, אולי אני אשקיע בזה עוד קצת, אולי אני אבוא ואני אתלבט עם מישהו, אמרתי, לא. אני עושה את המקסימום שאני יכול, ואני מתחיל אינץ' ביי אינץ' להרים את הרמה. עכשיו, איך זה קשור בעצם לפרומוטינג? זה קשור כי קודם כל, אחרים קוראים את הקוד. אז אמרת, באמת, בהקשר שלי, כמו שאמרתי, הקוד הזה זה קוד שנקרא day in ו-day out, על ידי 120 מפתחים אחרים, כאנשים שמשתמשים בדבר הזה. אבל כשאנשים קוראים את זה, אז הם א', מתחילים לראות מה אתה דורש מעצמך, מתחיל גם לעצוב קצת העין של מה אתה דורש מאחרים, מתחילים גם לראות כל מיני התאמצויות. הפאטרן הזה ממש ממש מגניב לעשות את הוויזיטור שם. לא חשבתי על זה אף פעם. או אפילו ברמה של, ככה אתה עושה את התלויות בספרינג? למה? ככה וככה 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 וככה. והסיבה השנייה אפילו יותר חשובה, היא כי אתה חייב ללכת. אתה חייב ללכת את הצעדים האלה ולעשות את ההתמודדות האלה. כי כשאתה תבוא ואתה תדרוש מהאנשים משהו, אתה צריך להיות מסוגל באמת לדעת מה עם הטרייד-אופים. וכשמישהו שואל אותי, תגיד, מה, אתה באמת תוריד את השכפול קוד של השורה האחת הזו? אז אני מסוגל לבוא ולהגיד, כן, אתה יכול להסתכל כאן שהורדתי את זה, ותראה את הוולו שנתן, אתה יכול להסתכל כאן שעשיתי, ותראה איזה עזר. אתה יכול להסתכל במקום השלישי גם, ולראות ששם לא עשיתי את זה, כי שם זה לא הצדיק את זה. אז בעצם, כשעושים את הדבר הזה, קודם כל, כדוגמה אישית, אז זה מאפשר במת שיחה אחרת לגמרי. הדבר השני, זה לרתום את התרומות ואת התורמים. כי כמו שאמרנו, בעצם, נכון, ה-Dirty Code Contribution זה המשיכו להגיע. אז התחלתי בזה שהוספתי בעצם email notifications לכל הפושים, וקראתי את כל הקוד שנכנס
לתשתיות, כל הקוד, והייתי הולך לאנשים אחר כך, והייתי אומר להם, תשמעו, מגניב, ראיתי את הקוד שתרמתם, תודה, זה נראה אחלה, אבל איך ראיתי את השינוי הקטן הזה והזה, מה אתם חושבים? אולי תעשו את זה, אולי תורידו את זה, תשכפו לכל זה. אנשים היו מאוד מאוד רספטיב ומאוד נחמדים, אבל אף פעם לא היה להם זמן לעשות את זה, כי הם תמיד היו עסוקים בפיצ'ר הבא שלהם. אז הבנתי שאם זה לא יהיה נקי לפני שזה נדחף, זה אף פעם לא יהיה נקי. ועברתי להיות גייטקיפר. מה זה אומר? סגרתי פושז למאסטר. אוקיי? עברנו בעצם למוד של פול ריקווסטים. אמרנו, עכשיו, זה עורר הורנט'ס נסט אמיתי. זאת אומרת, אנשים נפגעו, אנשים הרגישו, מה, אתה לא סומך עליי, מה, אתה חושב שאתה הקוד שלך הרבה יותר טוב משלי, אז אתה יודע מה, אז אני לא צריך, אני לא אתרום לך, וזה התהליך. זה התהליך, וקודם כל, ברמה הטכנית, זאת אומרת, אותי זה מאוד מאוד הפתיע, אבל אנשים מאוד היו אינטימידייטד מאיך מתמודדים מהעניין הזה של פול ריקווסטים. להסביר אנשים איך עושים פול ריקווסט מאינטליג'י, מה-UI, מה-Command Line. להסביר אנשים שאחרי שאתה מקבל פידבק, אתה יכול פשוט לעשות פוש לברנץ' וזה מתעדכן אוטומטית בפול ריקווסט. זה בסדר. הוא הולך לעשות ריבייס לפעמים. וזה נראה מצחיק, אבל אנשים, זה היה חסם כניסה. וללכת ולעשות את הדברים האלה, בין אם זה ללכת ולשבת עם האנשים בהתחלה, ממש שבת איתם על התחנה שלהם ולעזור להם, ולעשות איזשהו שעה של סדנה, זה היה מאוד משמעותי בבין. החלק השני, זה חלק האנושי, של בעצם לשוחח עם אנשים, ושיבינו שזה לא עניין של קונטרול וככה ואגו, אלא באמת יש פה בעיה של מיינטננס, שזה אחד הכלים להתמודדות שלה. אבל, אוקיי, אז אנשים תורמים ותורמים, הבנו שאי אפשר פשוט לרוץ על עיוור. התרומות חייבות להיות sustainable בשבילכם, כי המטרה שלכם היא בעצם להביא למינימום את כמות העבודה שצריך לעשות על כל pull request מבן אדם לאורך זמן. זאת אומרת, אז הפול ריקווסט הראשון עם בן אדם כנראה יש איתרציות ככה וקליברציה. אתה רואה שהשני, השלישי וכו וכו וכו, הדברים יהיו הרבה יותר סטרימליינד, וכבר יהיו ציפיות משותפות, ושפה משותפת וכו וכו וכו. דבר שני, זה בשבילם. אנשים, המטרה היא לצמצם את כמות ה-back and forth וכמות ה-frustration שיש לאנשים ממאמץ התרומה. כי אתה לא רוצה לחנוק את החדשנות הזו, ושאנשים יגידו, אתה יודע מה, עזוב. אתה תשאר פה ואני אלך לזה. משבילנו, זה אמר שצריך לייסד שיחה. אוקיי? עכשיו, השיחה הזאת היא, יש לה כל מיני משמעויות. חלק אחד זה לנסות להציע שינויים, ולא רק לדרוש אותם. חלק שני זה להסביר למה רוצים איזשהו שינוי. לא ולהגיד, תעשה את השינוי הזה, אלא אולי תעשה את השינוי הזה והזה, אני חושב שהניימינג פה יכול להשתפר. או מה אתה אומר על להוריד את בעצם את השכפול קוד הזה והזה, זה מאוד יעזור בנסות להבין מהי האבסטרקציה המשותפת כאן. דבר שני זה לדבר על מוטיבציות ועל איך עושים דברים, ולא רק על תוצאה סופית. דבר בפירוש על דיזיין ועל TDD. כדי שלא עוד פעם נגיע למצב שבו בעצם באדם מביא לך עכשיו קוד שאתה מרגיש שוואלה, API הוא לא ממש יושב טוב, ואז רק לנסות לתת פידבק לוקלי, לדבר, אוקיי, תגיד, אתה שם לב שאם היינו דוחפים את זה ואת זה מטסט, אז בעצם היינו רואים שה-API הזה לא נוח לשימוש, ואז היינו עולים עליו לפני כן. והשורש זה להגיע למקום שגם הקונטריביטור וגם הריוויואר מרגישים בנוח. אוקיי? הריוויור צריך להרגיש שלא דחפו לו לתוך הגרון קונטריביושן, כשבכל זאת שמדובר בארגון, אז כנראה שהדבר הזה יתקבל, והריוויור צריך להרגיש שהוא שלם עם הדבר הנוסף הזה שיש אצלו בבית, והקונטריביוטר צריך להרגיש שזה הקוד שלו, כי יצא לנו מקרה שמישהו בא ואמר, אני מרגיש שבסוף זה כאילו מרגיש כאילו מישהו בא, ישב לתחנת עבודה ו... הקליט והקליט והקליט, ועשה פוש בשמי. וזו בעיה, כי זה משהו שאנשים לא רוצים להמשיך אליו. הדרך היא להקדיש את המשאבים, ובעצם לשוחח ולנסות להבין באמת מה המוטיבציות. אז אנחנו ניסינו ככה לשבת ולהבין מה המאפיינים של קונטריביושן טוב. וצריך לזהות חמישה מאפיינים. הראשון זה less is more, אוקיי? התרומה, זה האימפלמנטציה אצלנו, צריכה לעזור לכמה פרויקטים.
אם זה הולך להיכנס לתשתיות, אז אתה צריך עוד משהו רלוונטי, לא רק כי אתה חושב שזה מגניב, אתה ממש רוצה לשים דברים בתשתיות, או אתה אומר, וואו, זה לא קשור לפרויקט שלי, בוא נשים את זה בתשתיות. זה לא הפח השפע. אתה צריך עוד משהו שהוא רלוונטי ופותר בעיה. עכשיו, יכול להיות מאוד שאנשים לא מבינים, ואתה צודק, ובעצם יש להם את הבעיה הזאת, ואתה תפתור להם אותה. מגניב. אז לך, תסביר, תשכנע אנשים, תקבל בעין, ובוא נכניס את זה ביחד פנימה. אם הסכמנו שצריך את זה בפנים, יגני, you ain't gonna need it, אוקיי? בוא נראה איך תורמים את הפיצ'ר הזה בצורה המינימליסטית שמספקת את הצורך, ולהוסיף עוד פיצ'רים אחר כך, אוקיי? כי יש יותר מדי פעמים שאנשים כותבים קוד שהוא גנרי, מדהים, מושלם, ולא משתמשים בו. ואז אתה מגיע חצי שנה אחר כך, אתה אומר, שנייה, אני צריך לשנות את זה פה. אני לא יכול, אבל יש את הפיצ'ר הנוסף שמסתמך על זה. מישהו משתמש בדבר הזה, מישהו לא משתמש בדבר הזה. כשהקודבייס גדל, כמות האנשים גדלה, היכולת לנתח את הדברים האלה, נהיית מורכבת. וכן, אני מקווה שכולם מכירים את זה, כן, הקוד שיש בו הכי פחות באגים, זה הקוד שלא כתבת. דבר שלישי, the boy scout rule. אוקיי? אז אנחנו מדברים על החוב הטכני. זה אחד החלקים הכי חשובים בלהוריד את החוב הטכני. כי זה ספריות בסוף שהרבה מהן פותחו לפני שעשינו TDD ולפני שעשינו טסטינג. אז אחד הדרישות והציפיות זה בעצם שהתרומה שלך תשאיר את האזור הלוקלי יותר טוב. לא מדבר שאתה צריך עכשיו רירייט לכל הספרייה על פיצ'ר קטן, אבל לעשות ריניים לטסט שבעצם מדבר על איך משהו ממש מה הפיצ'ר שהוא דוחף. לעשות אקסטרקט לפרייבט מתד, שככה תבהיר את הקריאות, כי כשאת קראת את הדבר הזה, אז אמרת, מה? אוקיי, זה מה שזה אומר? אז ברגע הזה לעשות את האקסטרקט ולתת את הפרייבט מתד, כדי שהבאדם הבא יהיה לו את כמה שניות פחות שהדבר הזה. 4. TDD. אז לכל API צריכה להיות תכלית, צריכה להיות איזושהי מטרה, והמטרה הזו נדחפת, ה-API נדחף על ידי טסט, והטסט מראה את המטרה הזאת. ואז בעצם כשאתה בא לשנות שנה אחר כך, אוקיי? כי מדברים על קודיס מאוד מאוד רחב, שחלקו לוקח זמן שהוא משתנה, כי הוא מאוד סטייבל. אתה בא לשנות, אתה יודע למה עשו את זה, ואפשר באמת לקיים שיחה על האם אנחנו רוצים לשנות את ההתנהגות הזאת, ולא, כן, אנחנו רוצים עכשיו שיהיו פה 30 ת'רדים. למה? לא יודע. זה מה שהיה כתוב, אז בן אדם עשה, שזה השם של הטסט, על אימפלמנטציה ולא על המהות. עכשיו, regression confidence, למה אנחנו מדברים על זה? כי לא כולם עושים TDD, אנחנו ב-Wix מאוד משתדלים, אנחנו משחקים באיזשהו מתח בין הצנטרליות לבין הביזוריות, ויש אנשים לפעמים שלא עושים TDD, או שעושים TDD בצורה מסוימת, והאמירה היא כזו, גם אם הקוד שתרמת עכשיו לא נתרם ב-TDD, צריך להיות קונפידנס של 100%. למה? כי אם אין קונפידנס כזה, אז נפסיק לנקות את הקוד. ואז נתחיל להיות מוטרדים. ואז יהיה שם הריקבון. ואז כשנבוא ונהיה חייבים לשנות שם משהו, ויומיים אחר כך, אחד מה-250 מייקרוסרוויס הזה יתחיל קשל, ואז נגיד, אוקיי, עכשיו יכול להיות שיש עוד כאלה שנכשלים, ולא שמנו לב עדיין. ואז צריך לעשות רולבק. ועכשיו בעצם אתה עוצר, זה 150 או אפילו 400 איש, על דברים כאלה. אז אתה חייב להיות בטוח שהבילד משקף את המצב של הקורקטנס. מהניסיון שלנו, mid-sized contribution ו-up, אי אפשר להגיע לזה בלי TDD. זאת אומרת, טסט אפטר לא ייתן לנו את זה, אבל אנחנו פתוחים בשיחה. בדברים מאוד מאוד קטנים זה כנראה שאתה יכול לעשות את זה גם טסט אפטר, זה לא... זה. אז אני רוצה לקחת שנייה, אתם מוזמנים לצלם את זה, לשלוח את זה לחברים שלכם בעבודה, לשלוח את זה בטוויטר, זה מאוד מאוד חשוב, זה אחת הדרכים להתחיל, בעצם לעשות, לנסח איזשהו גיידליינס פנימיים, לאיך אתם רוצים להתקדם, ואיך אתם זה קדימה. הכלי השלישי שהגענו אליו, האמת זה כלי שהגענו אליו די מפתיע, וגילינו אותו after the fact, וזה מנטורשיפ. אנחנו גילינו שאנחנו בעצם, שאנחנו עושים מנטורשיפ פשוט מתוך היום שלנו. עכשיו, קודם כל זה התחיל במנטורשיפ ongoing, בתוך הצוות. כשמישהו חדש הגיע, אז הוא היה די brainwashed.
בפרקטיסס, ובאיך אנחנו עושים את הדברים, ולמה אנחנו עושים את הדברים, כי היה לנו מאוד מאוד חשוב, שכשאותו בן אדם עושה עכשיו אינטראקציה עם אנשים מחוץ לצוות, על הקונטריביושנס, שהוא ידע לייצג את זה, וידע להיות, לשים לב הניואנסים האלה. ואז שמנו לב שגם, בעצם יש one time off mentorships. זאת אומרת, מישהו מגיע, והוא צריך להשתמש במשהו מהתשתיות. ואז הוא שואל, תגיד, איך עושים את זה ואת זה ואת זה? ושבים, פותחים את הקוד, ואז אפשר להגיד, תגיד, אבל למה זה השם שהטסט? או אתה יודע שכשאתה משתמש בדבר הזה והזה, אתה בעצם מפר פה את הרמת האבסטרקציה? והשיחה הזאת היא, שהיא קודם כל נותנת את המענה למה שהבאדם אשכרה שאל ורצה, אבל אחר כך גם מוסיפה עוד איזשהו נדבך, היא מה ש... מייצרת איזשהו מוקד, מוקד של שיחה. וזה משהו ש... שעד היום קיים. זאת אומרת, אנשים באים ומתייעצים ו... ו... ומתלבטים עליו. אז חבר שאל אותי, מה זה כל השיחה הזאת? זה היה ככה, כשעשיתי את זה בפעם הראשונה, עשיתי אותה דרך, אני אומר, תשמע, אני חושב ש... כאילו, זה פשוט בגלל שבאינפרה יש את האנשים הכי חזקים, אז כאילו, בגלל זה זה עבד. זה לא היה עובד במקום אחר. וחשבתי על זה הרבה זמן, זאת אומרת, האם הוא צודק? האם זה היה יכול לעבוד בסטינג אחר? ואני חושב שזה לא העניין. אני חושב שדבר אחד שפירוש שונה בין האינפרה לבין צוותים אחרים, זה שיעור המהנדסים המנוסים. אוקיי? זאת אומרת, בלי ספק, בשביל לכתוב תשתיות, אתה כנראה היית צריך להשתמש בכמה ספריות ולייבריז בשביל לדעת מהם הכאבים, אבל אותם מהנדסים מנוסים ומוכשרים, זה אותם מהנדסים מנוסים ומוכשרים שיש לנו בכל הצוותים שלנו, ואין מסלול וקריטריונים X לכאן ו-Y לשם. ההבדל המהותי היה שאנחנו החלטנו שזה פריוריטי שלנו. הקלנינס שהקודבייס שלנו ושאנשים מסביבנו, האינטראקציות, אנחנו החלטנו שזה חלק ממה שאנחנו מודדים את עצמנו עליהם. וכן, קיבלנו גיבוי מלא מהנהלה, שבעצם זה אחד מהבי פרודקט החשובים של מה שאנחנו הולכים לעשות. אז איך אתם יכולים לקחת את זה מכאן? דבר ראשון, להחליט שאתם אשכרה facing it. דבר שני, לעשות את זה פריוריטי. לא רק לדבר על זה, אלא גם להבין איך הדבר הזה הולך להיכנס לתוך היום-יום שלכם. והדבר השלישי, וזה אולי הכי חשוב, זה למצוא את הכלים שלכם. הכלים שאני תיארתי, של קודם כל להציב את הסטנדרט, לרתום את התרומות ומנטורשיפ, זה כלים שהם מתוך היום-יום של אנשי התשתיות. לא בכך הם רלוונטיים אליכם בסטינג שבו אתם נמצאים, אבל הכלים... קיימים שם. האופן שבו, כי אנחנו כמפתחים כל הזמן באינטראקציה עם אנשים מסביבנו. ועכשיו השאלה היא, האם האינטראקציה הזאת הולכת מבוססת על איזשהו, ככה, הפצה של, דברים שחשובים לכם, שאתם יודעים שיכולים לתת value משמעותי לארגון, היא עליכם. כי אנחנו יכולים להגיד בצורה ברורה מאוד, שהשיחה על, על, על טסטים, ועל קלנינס של קוד מלפני 4 שנים והיום, היא במקום אחר לגמרי. והרבה בזכות זה. שאלות. השאלה הייתה, כי לפני כן אמרתי שעשיתי רפקטור פה, ועשיתי רפקטור שם, ובעצם מקום שלישי לא הוצאתי את השורה הנוספת, והשאלה היא, מתי מפסיקים? מתי מפסיקים לעשות את הניקיון? קודם כל, רק בשביל להבהיר, מה שתיארתי זה שהמקום השלישי שלא ניקיתי, זה לא היה כי הפסקתי לנקות, אלא כי חשבתי שבאופן מוצדק, אם אני אוריד את השכפול קוד שם, זה יגרע. אוקיי? זאת אומרת, הקוד הוא מספיק נרחק אחד מהשני, בשביל שאין אבסטרקציה משותפת. זה הדוגמה הספציפית. עכשיו, כתשובה כללית לשאלה שלך, אני חושב ש... זה שיחה נרחבת. אני קודם כל מאוד מאוד ממליץ לראות את ההרצאה של מרטין פאולר על ריפקטורינג. הוא נותן על זה תשובה די טובה לדעתי. אחד מכללי האצבע זה שאלה של heat maps, אוקיי? אם זה אזור שאתה חוזר ונוגע בו, אז אתה מבין ששם, אתה יודע, הדבר הזה חייב להיות מאוד מאוד נקי. דבר שני, זה אוקיי, אתה מגיע לאיזשהו codebase, ועכשיו אתה צריך להכניס פיצ'ר. ואתה אומר, בוא נע, אם רק ה-API נראה ככה, היה לי ממש קל.
נכון? אז אתה עושה, אז אתה מנקה, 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 מעצב את זה ככה לאיפה שאתה רוצה, ואז אתה מתחיל עם הפיצ'ר שלך. איפה אתה מפסיק? אני חושב שזה צריך להיות במקום שבו אתה אומר, זה משהו שאני יכול לחיות איתו. זאת אומרת, אני, וכשאני אומר אני, אז בסוף, אתה יודע, הסטנדרט שצריך להציב את עצמך הוא, אני חושב שאולי הוא הבן אדם הכי נרגן בצוות, אוקיי? יש את הכלל הזה של בוא נניח שאתה עובד עם, כן, מניאק, עם שוטגן, אז האם הוא, כאילו, האם הוא יבוא אליך למחרת זה כשקורא את הקוד שלך, כן? זה כאילו אחד הכללי אצבע. זה מאוד אינטואיטיבי. אני מאוד מאמין שמה שאנחנו עושים זה אומנות. אז אתה יודע, אתה משחק בזה ואתה אומר, אוקיי, עם זה אני מרגיש בנוח, ואולי עוד שבועיים, הרבה פעמים אני אומר, אני יוצר, אפילו שיש פה עוד קצת משהו, כי אני מרגיש שאין לי מספיק הבנה. אז אני מחכה לאינסטנס הבא בשביל להבין, זה מה שרציתי. ואז אני מחזיר את החוב. ולפעמים, אגב, החוב יהיה, הרבה פעמים יהיה לי יותר יקר להחזיר את החוב הזה. כי אתה יודע, כי עכשיו שכחתי כמה דברים, אבל הבנתי עוד כמה דברים, אז זה טרייד-אוף. כן, סליחה, האם חשבנו להשתית את מה שעשינו על כל הארגון, ולא רק על התשתיות? אז, אוקיי, אז תראה, אנחנו באופן כללי לא משתיתים דברים על צוותים. זאת אומרת, אנחנו, יש מעט מאוד דברים. אז ניסינו כמה פעמים. בואי זה ככה, זה משהו שאולך להפתיע אולי הרבה מאוד אנשים פה, כי אנשים זה מאוד מאוד מוזר, אנחנו עושים קוטיוס דליברי ו-TD וזה, אנחנו כמעט לא עושים קוד ריוויו, אוקיי? ולא בצורה אידיאולוגית, זאת אומרת, זה לא שאנחנו נגד קוד ריוויו, אנשים מאוד מופתעים, מה, איך אתם לא עושים קוד ריוויו, זאת אומרת, זה ככה, הולך יד ביד עם המתודולוגיות שאתם בדרך כלל עושים. כי זה משהו שאנשים לא ימצאו, זאת אומרת, יש, לא יודע, משהו, נגיד 30% מהצוותים עושים קוד ריוויו, ושאר הצוותים לא עושים קוד ריוויו. זה התמודדות, זאת אומרת, זה התמודדות כזו, אתה מבין? שהיא כל הזמן, צוותים מסתכלים על צוותים אחרים, אוקיי, מה עובד לכם, מה לא עובד לכם, למה? כן, אז נאמר פה שיש פה שעה של תרבות ארגונית, של אם עושים או לא עושים, אז אני מסכים, אני חושב שאנחנו, זה לא ש... ואת לנו אין כרגע את התרבות הזו, אבל גם אין תרבות שלא עושים. ומה שניסיתי לומר אולי זה שאחד הדברים הכי חשובים לנו, זה שהדברים שהם חלק מהתרבות שלנו, הם יהיו דברים שהם מתווספים בצורה אורגנית. עכשיו, ההתמודדות הזו, ניסינו אותה כמה פעמים, ולהגיד, אוקיי, בוא נעשה קוד ריוויו, כן? וצוותים מאוד איכותיים שאמרו, בוא נעשה קוד ריוויו, וזה התמסמס. למה זה שעה טובה? בין צוותים אגב, זה כן קורה. זאת אומרת, כשאנשים תורמים מצוות לצוות, זה קורה די מה שאמרתי. זאת אומרת, אף אחד לא דוחף לקודבייס של צוות אחר, למרות שהוא יכול, כן? לכל אחד בוויקס יש write permissions על 99, לא יודע, פסיק 7 מהריפוזיטוריז, אוקיי? זאת אומרת, זה לא חוץ מכל דברים שהם ממש רגישים, כי הוא ככה PCI וזה וזה, אתה יכול לדחוף לכמעט כל דבר, אוקיי? ועדיין אנשים לא עושים את זה, ומכבדים אחד השני, והולכים דרך contributions, בסדר? אבל זה כנראה שאלה של מיינדסט, זאת אומרת, אני מניח שזה יקרה יותר ויותר כשצוותים יחליטו שזה משהו שחשוב להם. אז השאלה הייתה, האם לדעתי יש, צריך מסה קריטית של אנשים שמאמינים בדבר שמקדמים את זה, בשביל שזה יתפוס, ואם כן, לתת איזשהו ניחוש של מה המסה הקריטית, מה זה. אז... אתה יודע, אתה אומר מסה, זה נקודה מעניינת, זאת אומרת, אני חושב שזה שאלה גם של מספר אנשים, וגם כל אחד מהאנשים האלה, מה הנוכחות שלו במרחב המשותף, אתה מבין? זאת אומרת, לפעמים זה יכול להיות מעט אנשים, אבל הם מספיק דומיננטיים, מספיק מוערכים, מספיק ארטיקלט, ואשכרה עובדים עם הרבה אנשים בשביל לקדם את זה. מספרית זה קשה, אולי המטריקה שאני יכול להשתמש בה, זה באמת... באמת האינפלואנס. זאת אומרת, אם יש לך קבוצה של אנשים, לא משנה אם היא קטנה או גדולה, אבל שהיא משפיעה על השיחה הפנימית הארגונית, אתה יכול לקדם את זה. בן אדם אחד, כנראה לא יצליח לקדם את זה. זאת אומרת, אני קידמתי את זה בהתחלה די לבד, ועדיין לא לבד. זאת אומרת, עדיין היה, אתה יודע, איזשהו תמיכה ככה מהאנשים, לפעמים יותר בשתיקה, אבל לבד לגמרי, זה מאוד קשה. אבל זה גם שאלה של סקייל. זאת אומרת, אתה יודע, אתה יכול להתחיל בזה שאתה אומר, אני, מה שאני מנסה לקדם, זה קודם כל, אתה יודע, לגלות את העוד באדם, עוד שניים, שזה מאוד חשוב לו. תבין? ואז... אוקיי, ואז, אתה יודע, מתלבטים, בוא תעשה לי קוד ריוויו, מתלבטים, אוקיי, זה קצת תופס, ואז מרחיבים, אתה יודע, כזו...
מיתוזה שהם משתכפלים, ואז עד שמשתלטים. אוקיי, אז השאלה הייתה על מנטורינג, האם זה משהו שהוא מוגדר, גם הזכרתי ביחס לקוד ריוויו, ואיך מנהלים את זה. אז תראה, א', מנטורינג זה מילה ממש אוברלודד בתעשייה, בממדים משוגעים. אז נגיד זה ככה, כשמישהו חדש נכנס, יש לו בדי, אוקיי? לפעמים זה בתוך הצוות, לפעמים זה מחוץ הצוות, תמיד יש לו בדי, והבאדם הזה איתו, בשבועות הראשונים צמוד, ובחודשים הראשונים איתו, ואחר כך אתה יודע, זה כבר שאלה של מה האינטראקציה שנוצרה. אז ביחס לאונבורדינג של באדם, בפירוש יש, וזה מוגדר, ונדיר, אני בטוח שקורה, כי אנחנו עוד פעם חברה גדולה, ואנחנו גם מנסים להיות קצת מופרעים, אז אני מניח שקורה שאין מישהו נופל בין הכיסאות, אבל נדיר. נדיר שכשאתה נכנס, אין מישהו שצריך את הקוד ריוויו, והרבה פעמים עושה איתך פר פרוגרמינג. זאת אומרת, אנחנו מאוד משתדלים שבהתחלה זה בכלל יהיה בפר. ובהתחלה, אתה יודע, אתה הנווד, ואתה רואה מה קורה, ואחר כך אתה הנהג וזה. ביום-יום, זה ממש לא מוגדר, וזה, אתה יודע, אני חושב שיש אנשים שעושים את זה, והם עושים את זה בעשה לחרב. זאת אומרת, אתם באים ואומרים, אני יש לי פרויקט שאני עובד עליו לבד, אוקיי? וזה מאוד קשה לעבוד בפרויקט לבד, מאוד מאוד קשה. אז אני בא ואני תופס אנשים שאני אוהב ומעריך, ואני אומר להם, בואו, ואני יושב, ואני אסביר להם את הקונטקסט, ואני מבקש לעשות לי קוד ריוויו. אבל זה ממש לא מודע. אוקיי, אז השאלה הייתה בעצם, איך עושים קונברג'נס על מה זה קלין? כי אחרת יש הרבה מאוד דינמיקות ומאבקים. נכון? סליחה. א', זה באמת אתגר. ובהרבה מובנים, זאת אומרת, השיחה הזאת היא קצת עוקפת את זה, כי מדובר על קודבייס אחד, זאת אומרת, בהרבה מקומות שיש בהם יכולת לדחוף לכל מקום, אני יודע שבגוגל זה עובד ככה, אני חושב שגם בפייסבוק, אז יש בעצם, שהרי גם מהם אחד זה ברפוסטורי אחד, אז יש על אתה יודע, תת עץ, כן, על חלק מסוים של התת עץ, יש איזשהו דיסקריפטור, בסדר, שאומר מי האונרים של הדבר הזה. וקבוצת האונרים הזו, בדרך כלל זה איזושהי הגדרה של צוות, צריכה להסכים בתוכה. עכשיו, אני אומר, לי היה קל יחסית, כי התחיל בזה שאני, אחד, אני יכול להסכים עם עצמי, בדרך כלל, ואז כשהצוות גדל, אז די הייתה אינדוקטרינציה שלי, אוקיי? אז אני אומר בקלות, זאת אומרת, לי היה די קל, אבל בסוף, אני כן חושב שהמפתח, וזה כן הבנתי לכולם, זה איזושהי לוקליות. זאת אומרת, כשהרבה יותר קל להסכים על מה זה קלין בצוות של 4 אנשים, מבקבוצה של 50 איש. אוקיי? אני חושב שיש הרבה value גם בלהסכים מה הוא קלין ב-50 איש, אבל כנראה ה-level of detail שאתה תגיע אליו הוא יותר נמוך וזה בסדר, כי אתה רוצה גם שיהיה חופש פעולה לאנשים מסוימים, וגם ה-50 איש לא עובדים ביחד על אותו codebase. זאת אומרת, אז עוד מרכיב מאוד משמעותי זה יום-יום. מה שחשוב לי זה אם אני ואביב יושבים ועובדים על אותו codebase יום ויום, אז אנחנו צריכים למצוגעים מקור אחד את השני. אם אתה בא פעם בשנה, אז אוקיי, אז תתכבד ותתיישר לפי מה שעובד לנו, כי אנחנו עובדים על הדבר הזה ביום יום. ואני אתיישר לפי הסטנדרטים של הצוות שלך, כשאני אבוא לתרום לך את הקצת קוד. אז כשעושים את ההפרדה הזאת בין איזשהו משהו סטריקט של צוות, שהוא לוקלי, לבין משהו לוס, אתה יודע, כזה גיידליינס של פורמטינג ועוד כמה דברים, על הקבוצה כולה זה נהיה משהו יותר קל. לא בכך קל, יותר קל. אוקיי, אז השעה הייתה, בגלל שאמרתי שאנחנו לא אוכפים על אנשים איך לעבוד, אז האם בכל זאת יש משהו שהוא ככה דומה בין הצוותים, או שהוא מאוד שונה, איך זה נראה? אני אומר שיש הבדלים די גדולים, אני לא יודע אם אתה מתייחס לזה או לא, אבל בין הסרבר לקליינט יש הבדלים מאוד גדולים, וגם בין הקליינט, אגב, יש קבוצות שיש ביניהם הבדלים מאוד מאוד גדולים. בתוך הסרבר יש יוניפורמיטי די גדול, 120 איש היום, משהו כזה. הרבה מזה קשור לאופן שבו וויקס גדלה, זה בצורה מודעת ולא בצורה, אנחנו מאוד גדלנו מתוך איזושהי ליבה, וככה הוצאנו מנה קצת, ואז גדל שם צוות וזה. אז האפשרות הזו, זה דבר אחד. דבר שני, יש לנו, שמעתם, לא שמעתם, 20% מהזמן של כל מפתח בוויקס מוקדש לדברים שהם לא ביומיום.
והוא מוקדש בעצם למה שאנחנו קוראים הגילדה. איזשהו משהו רוחבי שהוא קשור למקצוע שלך. זאת אומרת, נגיד לכל אנשי הסרבר הם באותה הגילדה, וה-20% זמן האלה, אולי נכנס לפרטים עכשיו, אבל הם משמשים לטובת בעצם הטיוב ההפריה של המתודולוגיות האלה. זאת אומרת, האופן שבו אנשים עושים ביין למתודולוגיות, האופן שבו אנשים גם למדים אחד את השני וכו וכו וכו, קורה בעיקר דרך ה-20% האלה. וזה בעבודה משותפת, זה בשיחות, בהרצאות, כל מיני כלים. אפשר להרחיב על זה אחר כך עוד. וגם תשתיות, סליחה. וגם כל התשתיות שדיברנו עליהן, זה מאוד מקל. בסדר? כשאתה נותן לאנשים דרך קלה, רוב האנשים רוצים לכתוב, רוצים להביא value, רוצים לכתוב קוד ולהתקדם. הם לא רוצים עכשיו, אתם יודעים, כאילו, יאללה, בוא עכשיו אני אכתוב את הדבר הזה בפעם השביעית. יש אנשים כאלה גם, וזה התמודות אחרת, זה ניהולית, אבל רוב האנשים רוצים להתקדם, אז כשאתה נותן להם זה מכנס. מגניב. אז ככה, מילות סיכום, clean code זה כמו דודורנט. אם לא תשתמשו בו, כנראה שהקו-ורקר שלכם לא יעבור אתכם. תודה רבה.